לוי שמואל. אוקיי. מה שאני ממליצה לך זה לעבור למסלול חודשי עדיף. עכשיו, בוא נעשה רגע השוואה בין המסלול הנוכחי שלך לבין מסלול חודשי עדיף. אוקיי, תראה, במסלול חודשי עדיף אתה משלם 150 ש"ח קבוע כל חודש, ואז אתה משלם רק 0.21 אגורות לדקת שיחה בתוך הרשת ו-0.63 אגורות לדקת שיחה מחוץ לרשת. בנוסף, אתה מקבל הנחה של 20 שקלים על שיחות לחו"ל, במידה ועברת את ה-60 דקות שיחה בחודש, והנחה של 50 שקלים במידה ועברת את ה-100 דקות שיחה. כמו כן, אתה מקבל החזר מלא על המכשיר במידה ואתה רוצה לשדרג, זאת כמובן במידה ועברת את ה-100 דקות שיחה בתוך הרשת, או 150 דקות שיחה מחוץ לרשת. כמו כן, אתה מקבל 80% הנחה על מחיר הביטוח, במידה ועברת את 75 דקות שיחה, הן מחוץ לרשת והן לתוך הרשת. עכשיו, בוא נבדוק את המסלול הנוכחי שלך. המסלול הנוכחי שלך הוא ממש חרא. עכשיו אתה יכול לראות בבירור איזה מסלול עדיף לך.